ערב טוב לכולם, ברוכות הנמצאות, שיעור יהדות והורות לפרשת בחוקותיי. והכותרת של השיעור שלנו היום זה מי צריך את החוקים האלה בכלל? כולם צריכים. השיעור מוקדש לעילוי נשמת מנחם בן חנה, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות לזרע של תמה, לגל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, לבריאות הנפש והגוף של דניאל בן יפה, שירלי בת גילת, אמיליה בת אסתר ואפרים אפי בן חנה בתוך החולי ישראל. אז אנחנו שואלים, בשביל מה אנחנו צריכים את החוקים בכלל, ומה אנחנו לומדים מהפרשה על האופן שבו קובעים חוקים בבית שלנו. אז אחד הדברים שרובנו, אם לא כולנו, לא אוהבים, זה שמגבילים אותנו. אף אחד לא אוהב את זה. רובנו אוהבים לעשות את מה שאנחנו אוהבים לעשות, מתי שאנחנו אוהבים לעשות, כמה שבא לנו לעשות, ואף אחד לא שמח עם זה שמישהו אחר מחליט בשבילו, עלינו, במקומנו, בשבילנו. לא, זה לא נעים וזה לא נוח. הרבה יותר נעים ונוח לעשות מה שנעים ונוח, ולא מה שמישהו אחר מחליט בשבילנו. אז הגענו לפרשה העשירית והאחרונה של חומש ויקרא, פרשת בחוקותיי. הפרשה הזאת מלאה ברכות וקללות. הפרשה מפרטת לנו במה נתברך אם נלך בחוקותיו של הקדוש ברוך הוא, ולהפך חס וחלילה מה יקרה אם לא נלך בחוקותיו. אז הפרשה מתחילה ככה: אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, מה הולך לקרות? ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. זה ברור, נכון? והשיג לכם דייש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לכם לסובה. זאת אומרת, לא יהיה בכלל הפסקה בין עבודה, בין הפריון של מהאדמה, מדבר לדבר, מדייש, שזה של קציר חיטים, לבין בציר, שזה של ענבים, לבין זרע, זריעה של היבול של השנה הבאה. ואכלתם לחמכם לסובה וישבתם לבטח בארצכם. המון נשמע לדבר על זה, אבל אני רק מקריאה את זה שתשמעו מה זה. ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד. והשבטתי חיה רעה מן הארץ וחרב לא תעבור בארצכם. ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב. ורדפו מכם 50 ומאה מכם רבבה ירדופו ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. ופניתי אליכם והפרתי אתכם והרביתי אתכם והקימותי את בריתי אתכם. ואכלתם ישן נושן וישן מפני חדש תוציאו ונתתי משכני בתוככם ולא תגעל נפשי אתכם. והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוקים ואתם תהיו לי לעם. אני השם אלוקיכם אשר הוציא אתכם מארץ מצרים, מהיות להם לעבדים, ואשבור מוטות עוליכם והולך אתכם קוממיות. 11 פסוקים של כל טוב טבע, הכל, מהאדמה, היבול, הפרנסה, האוכל, לבין השינה, הביטחון, שאף אחד לא יחריד אתכם, תשנו לבטח, לא צריך לדאוג אפילו בלילה, יש מי ששומר ומגן, לא תעבור חרב בארצנו, לא ייכנסו אנשים, לא יפתחו במלחמה בתוכנו, ואם במקרה נצטרך לרדוף אחרי אויבים, בלי שהם נכנסים אלינו, 5 יפילו 100, ו100 מאיתנו יפילו 1,000, כאילו בקלי קלות. ואכלתם ישן נושן וישן מפני חדש תוציאו, יהיה כל הזמן תחלופה של דברים טריים, שיחליף, הוא חדש יחליף את הישן כל הזמן. ואני אשכון בתוככם ואני לא אגעל מכם. אני לא, כמו שמגעילים כלים, שזה בעצם מוציאים את הפולטים החוצה את מה שאחוז בפנים. אז אם אנחנו והקדוש ברוך הוא אחוזים אחד בשני, הוא לא יפלוט אותנו החוצה. אנחנו נשאר דבוקים אחד בשני. והתהלכתי בתוככם, כאילו ממש שיהיה כאן הקדוש ברוך הוא במוחש, במורגש, ואני אהיה לכם לאלוקים, ואתם תהיו לי לעם, ממש אידיליה, אידיליה של ממש. אז אלה 11 הפסוקים של הברכה. ואז מגיעים שאר הפסוקים, של פסוקים שנקראים פרשת התוכחה,
שמתחילים במילים, ואם בחוקותיי תמאסו, לא, ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תגעל נפשכם, לבלתי עשות את כל מצוותיי, להפרכם את בריתי, אף אני אעשה זאת לכם. וכאן מתחיל רשימה של כל הרעות החולות שהקדוש ברוך הוא יחזיר לנו אותו דבר. בעצם הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו על מידה כנגד מידה. אם אתם תגעל נפשכם ממני, גם תגעל נפשי ממכם. זה מידה כנגד מידה. ואז כל מה שיקרה לנו משם. אז אתמול היה כאן הרב מנחם וייס מהארץ, והוא הביא לי שני כרכים של נתיבות שלום שהיו חסרים, חסרים. כאילו הוא מחלק, נותן לי מתנות. אז הוא הביא לי שניים שהיו חסרים לי, אחד מהם זה חומש ויקרא. אז טוב שזה מגיע בסוף של החומש, העיקר שזה הגיע. אז יש כאן פשוט כל כך יפה, הרב שלום נוח ברזובסקי, שהיה המורה שלו, של הרב מנחם וייס, כל כך יפה הוא מסביר לנו, הוא מסביר הרבה דברים, ויש כאן מקום שהוא מסביר נורא יפה את הפרשה שלנו, את הרעיון הזה. הוא מסביר לנו בעצם שבכלל לא מדובר כאן לא בברכות ולא בפרסים, לא בברכות ופרסים ולא בעונשים וכללות. מדובר כאן במשהו אחר לגמרי. והוא אומר ככה, הוא אומר, אם בחוקותיי תלכו, למה איך הוא מפרש לנו את זה? חוקים שבהם חקקתי השמיים ואת הארץ. שהוא אומר על החוקים שהוא מדבר עליהם, הקדוש ברוך הוא, בעצם הוא מדבר על החוקים שהם החוקים שאיתם הוא ברא את השמיים והארץ. על מה הוא מדבר בהם? הוא מדבר על החוקים של הטבע. הוא אומר, הוא שם חוקים הרי של השמש ושל הירח, נכון? כתוב איפה השמש והירח יהיו. הוא שם חוקים לים, של לשים גבול לים, שהים לא יעבור ולא ייכנס ליבשה. הוא שם חוק לזה. הוא שם חול, שלא יעבור הים. הוא שם חוקים על התהום, שהתהום יישאר איפשהו ולא יישאב עוד יותר פנימה, או יגדל או יקטן. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את כל מעשה שמיים וארץ עם חוקים. כמו שכתוב בתהילים, ויעמידם לעד לעולם חוק נתן ולא יעבור. יש חוקים לעולם הזה, לבריאה הזאת. אז השמיים והארץ והשמש והירח והים והחול והים והתהום, כולם יש להם חוקים וסדרים קבועים מראש, שמי קבע להם אותם? הקדוש ברוך הוא. והוא אומר, הסטייה הקלה ביותר מהחוקים האלה שנקבעו לשמש ולירח ולארץ ולחול ולים ולתהום, תגרום לחורבן נוראי בכל העולם, תזוזה הכי קטנה. אנחנו יודעים את זה הרי, אם יש טיפה תזוזה של של הפלייטים האלה מתחת לאוקיינוס למשל, עולה גל צונמי ענק ושוטף את כל היבשנו, בשניות. בשניות החוק מופר של הים לא יכול לעבור מעל היבשה, או בכלל או רעידות אדמה בתוך העיר, שבשניות נבלעות, גורדי שחקים נבלעים ונהרסים ונעלמים, וזה אומר, כל החוקות הם חוקי התורה שעשה הקדוש ברוך הוא את טבע העולם, שכל חוקי הבריאה תלויים בזה שישראל מקיימים את התורה. אומרים הרי שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. והרי התורה ניתנה לעם ישראל. זאת אומרת שקיום הטבע של העולם תלוי בנו בעצם, ביהודים. שאם אנחנו כיהודים לא נקיים את התורה כל הזמן, אם לא יהיו לימדי תורה כל הזמן, שיקיימו את התורה וילמדו את התורה, החוק של הטבע מופר ומשהו לא טוב והולך לקרות בעולם. כי החוקים של הטבע בעצם מופרים. אני שמעתי, אני לא ראיתי את זה במו עיניי, ואני לא זוכרת ממי שמעתי את זה, באיזה הרצאה, אבל שמעתי שבספר של אימח שימו היטלר, המיינקאפ, הוא כתב בפירוש שלא להשמיד את כל היהודים, שחייבים להשאיר לפחות חלק מהם, כי אם לא יהיו יהודים בעולם, העולם יחרב. זאת אומרת שאפילו הוא ידע משהו שאנחנו רק היום בעצם לומדות. הוא ידע משהו שאנחנו לא יודעים, שאם לא יהיו יהודים שלמדו תורה, העולם יחרב, אז חייבים כאילו להשמיד את היהודים ולהשאיר כמה. כאילו לא לגמור אותם עד הסוף, שחס וחלילה לא יחרב העולם, לא יהיה לו על מה לשלוט עם זה.
אז הוא אומר, על ידי זה שישראל מקיימים את חוקי התורה, מעמידים על מכונם את כל סדרי הבריאה התלויים בחוקי התורה. ואז הוא מסביר, אין זה מטעם העונש, זה לא ממקום של עונש, אלא זוהי מציאות הבריאה, שחוקות שמיים וארץ תלויים בקיום חוקי התורה, ובלעדי זה אין קיום לבריאה. יש כאן איזושהי חוקיות לטבע, כן? שאנחנו חייבים להתחשב בה ולהתנהל לפי. אז הוא אומר, אז זה לא עונש, והוא אומר גם, אין זה שכר המצוות, זה גם לא פרסים על שום דבר, אלא שזוהי המציאות, זה סדר הבריאה, שאם מקיימים את חוקות התורה, הרי מידה כנגד מידה, מתקיימים גם כן כל חוקות הבריאה והטבע. זאת אומרת, של עצם הקיום של החוקות, כפי שהקדוש ברוך הוא מביא לנו אותם, של כל החוקות והחוקים שהוא חוקק, של המצוות שלו, עצם הקיום שלהם, כן, בעצם גורם לזה שהמציאות הטבעית, כפי שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, ממשיכה להתקיים. זה הרעיון. ואז הוא אומר, וכמו כן להפך, אם לא תשמעו לי, ואם בחוקותיי תמסו וכיוצא בזה, אז מתקלקלים חוקי הבריאה. אין חורבן גדול מזה, כי הם מתקלקלים, כן? כמו שמזכיר במדרש, את חוקות הים וחוקות החול, שעוצר בעד גלי הים שלא יציפו את היבשה, ואילו חס וחלילה מתבטלים חוקי החול, היה הים עולה ומציף את העולם, נכון? של מי זה? פלאד, פלאשבאג, אוקיי, הנה, אנחנו מדברים על חוקי הבריאה. פלאד עולה. אנחנו בסכנה עכשיו? לא, אנחנו בסכנה. אז הוא אומר, זו התוצאה של אם בחוקותיי תימסו, שאז מתבטלים חוקות הבריאה, ואין לך חורבן גדול מזה. כן? זה מה שהוא אומר. כי אלוקים עשה את האדם ישר, שעל פי סדר הטבע, כל כוחות הגוף בריאים. ככה הקדוש ברוך ברא אותנו. אך כל זאת רק אם הוא שומר את חוקות התורה. שאז נשמרים אצלו חוקי הטבע. אך אם אינו מקיים את חוקות התורה, כך גם אין מתקיימים בגופו חוקות הטבע וסדר הבריאה. אוקיי? אבל זה לא בתור שכר ועונש, אלא כך זה המציאות שהקדוש ברוך הוא טבע בעולם. זה הטבע. זה ההתנהלות של הטבע. כן? החוק הוא נתן, נתן ולא יעבור. הכל תלוי בשמירת החוקים של התורה. אם אתם לא משמרים את החוקות שלי, אני לא משמר את החוקות שלכם ונהיה חורבן בבריאה. כאילו גם אני לא אשמור את החוקות, את החוקים. אתם בעצם פוגעים בחוקים הטבעיים שבהם בראתי את העולם. זה כל הרעיון. הבריאה תתנהל כסדרה, ואז הכל מבורך, כי הכל נברא בצורה ישרה, כן? בצורה בריאה. אז אם אנחנו מתנהלים עם הבריאה בצורה ישירה, כן? בחוקותיי, בחוקות של הקדוש ברוך הולכים, אז הבריאה גם מגיבה בצורה הזאת. ואם אנחנו לא מתנהגים עם הבריאה כמו שצריך, אז הבריאה מגיבה בדיוק כמו שאנחנו מתנהגים אליה. אוקיי? זה כמו שאנחנו יודעים שאחת הסיבות שיש חור באוזון, זה בגלל עודף של גז מתאן שיש על קבי כדור הארץ. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו הפרנו את הסדר הטבעי של הדברים, ונפגע לנו אטמוספירה. זה לא עונש, זה פשוט כי חיבלנו בסדר הטבעי של הדברים, אוקיי? כן, פשוט מאוד. אז אם אנחנו פועלים עם החוקים של העולם, החוקים הטבעיים של העולם, אנחנו משופעים בברכות, כי זה הסדר הטבעי. אם אנחנו חורגים מהחוקים הטבעיים של העולם, ופועלים נגדם, הסדר הטבעי מופר, והתוצאה שלו זה שאנחנו סובלים. אבל זה לא עניין של שכר ועונש. וזאת הסתכלות מדהימה בעיניי להסתכל על הדברים. זה כל כך הרבה מעבר לפשוט הזה של נו נו נו, שיטת המקל והגזר. אתם, ילדים טובים תקבלו גזר, ילדים לא טובים תקבלו מקל. זה הרבה מעבר לזה, זה הרבה יותר עמוק מזה, זה הרבה יותר יותר חכם. ואני חושבת את זה ואני קוראת את זה ואני אומרת לעצמי, כאילו איזה יופי, זה בדיוק אותם הדברים שאנחנו מדברים, שאנחנו מדברים על חינוך ילדים. אנחנו מדברים תמיד על זה שאחד הכלים הכי טובים בחינוך ילדים, זה מה שאנחנו קוראים לו תוצאות טבעיות. זה לא משהו זה לא אנשים, זה לא משהו שמונחת על הילד מראש,
זה לא לרעתו, זה לא בשביל להשפיל אותו, לבזות אותו, להכאיב לו, לגרום לו יסורים, זאת לא המטרה, אלא פשוט זה הטבע של הדברים, וככה העולם מתנהל, ככה הבית מתנהל, ככה החיים מתנהלים, ואם אתה או את, לא משנה לי, מסרבים לתפקד יחד עם החוקים של הבית, של החיים, אז יהיה לכם לא נעים. זה לא רע, זה פשוט ככה זה מתנהל. זאת אומרת, למעט, אם אנחנו לא מדברים על מקרים של פיקוח נפש ודברים כאלה, בעצם הרעיון הוא שההורים יתערבו כמה שפחות בעניין של שכר ועונש, ולתת לילד ללמוד מהתוצאה הטבעית של הבחירה שלו, אוקיי? כמובן זה כל ילד לפי מה שמתאים לו ומה שנכון לו ולפי הגיל שלו, וזה לא, או באופן גורף וסוחף לכל הילדים. אין כאן עניין של נקמה, של שמחה לעיד, כאילו אתה רואה, אמרתי לך שאם אתה עושה ככה וככה, אז יהיה לך ככה וככה, זה לא זה המקום. אלא דווקא במקום הזה של תוצאה טבעית, ההורה דווקא יכול להיות במקום של מאוד משתתף עם הילד בצערו. כאילו, כי הילד סובל מבחירה שהוא עשה, אבל ההורה יכול להיות שם ולתמוך בו, כי זה לא ההורה עשה לו את זה, ההורה לא גרם לזה, אלא זה פשוט, זאת התוצאה של מה ש... ככה מתנהל העולם, ככה מתנהל הבית. אנחנו נותנים פשוט לטבע לעשות את שלו, ואנחנו כהורים יכולים לעמוד מהצד ולתת חיבוק, ולהשתתף בצערו, ולנסות ביחד איתו להבין גם מה אפשר לעשות לפעם הבאה כדי שזה יצא אחרת, כדי שתוצאה תהיה אחרת. אז כמובן הכל תלוי בגילאים של הילדים. למשל ילד שחוזר עם מבחן, תוצאה במבחן, ציון לא טוב במבחן. אז אני, הגישה שלי, הציון הלא טוב תלוי במה שאני מדברת עם הילד, אם הוא למד והשתדל והשקיע או לא. אם לא למדת ולא השתדלת ולא השקעת וקיבלת 60, כאילו אני לא אשתתף בצערך על זה. כאילו, צריך להבין, מי שלא לומד, לא... אבל אם למדת והשתדלת והשקעת והלכת לאקסטרה הלפ בגלל שהיה לך קשה עם החומר וישבת עם חברים ללמוד ובכל זאת, ורצית 100 וקיבלת 78, אז זה אחלה ציון. כי עשית את הכי טוב שאתה יכול. לא בכל המקצועות אנחנו 100, אין מה לעשות. זה לא ציפייה ריאלית מהחיים להיות בכל מקצוע 100. אם עשית את המיטב שאתה יכול. עם ילדים קטנים יותר, זה דברים קלים יותר. למשל, ילד קטן שמתעקש לא ללבוש מעיל. מתעקש, לא רוצה מעיל. אני לא מדבר במקרים קיצוניים של קור, אבל אפשר לצאת איתו החוצה בלי מעיל, שיהיה לו קר. אז הוא יבין, צריך ללבוש מעיל. בלי הרצאות ובלי הטפות מוסר ובלי אנשים, ובלי אם לא אני אגיד לאבא, או אני לא אקנה לך ספוריה בזה, זה לא הרעיון. ננסות לתת לילד ללמוד על בשרות התוצאות הטבעיות של מה שקורה כשהוא לא משתף פעולה עם החוקים של העולם. אלה החוקים של העולם, זה לא חוקים שאנחנו קבענו אותם. ככה העולם מתנהל. למשל בית שיש בו ארוחות מסודרות, עם ילד, עוד פעם, תלוי בגיל, אני כל מיני אגיד את זה, תלוי בגיל של ילד, לא עם כל ילד עושים את זה. עם ילד קוראים לו לשולחן והוא לא מגיע לארוחה, כי הוא בחר להמשיך לשחק את המשחק וידאו שלו, אז הוא ילך לשם רעב. המטבח נסגר, המסעדה סגורה. אז אולי פעם, פעמיים, שלוש, הוא יקלוט שזה לא... זאת לא השיטה, כן? אם אני לא רוצה להיות רעב, אני צריך להגיע בזמן הארוחה. אבל חשוב מאוד שזה לא יהפוך להיות כלי נשק במאבק בין ההורה לנער או לנערה, בניסיון לשבור אותם, לנצח אותם, להיות חזקים יותר מהם. ברגע שזה נכנס למקום הזה, זה כבר לא עניין של תוצאות טבעיות. זה כבר מאבקי כוח וזה מביא למקומות מאוד לא טובים. אבל הרעיון כרעיון בתוך מערכת של יחסים טובה, לאפשר לילד ללמוד את התוצאה על בשרו בלי, לא ממקום של האנשה, לא ממקום של עונש, אלא ממקום של השתתפות. שלא הולכים לישון בזמן, עייפים בבוקר. אבל זה לא אומר שתקבל פרס להישאר במיטה ולישון כי אתה עייף. אתה תהיה עייף ותלך לבית ספר כי אתה עייף. ואתה תלמד מזה לפעם הבאה, לא, ללכת לישון בזמן. או להיות עייף. אלה שתי האופציות, אין באמצע. כשמתנהגים עם חברים, כשמגיעים חברים ומתנהגים עם חברים בצורה לא יפה, חברים לא יבואו אותם. ילד צריך לדעת את זה, ילד צריך ללמוד את זה.
אם לא מתנהגים יפה לחברים, לא מתנהגים יפה לאורחים, אז לא יבואו יותר חברים, לא יזמינו אותך גם. אז אלה דברים שלא, שזה לא בעניין של עונש, של לקחת, ככה העולם נוהג. אלה החוקים של הטבע, אלה החוקים של התנהלות בין אנשים. זאת תוצאה טבעית, זאת הכבוד. על זה לדעתי מדבר הרב הנתיבות שלום. על הרעיון הזה שזה לא ברכה או כללה, זה לא עונש או פרס, אלא זה פשוט, זה הטבע, ככה הוא מתנהל. הטבע פשוט מתנהל ככה. כשהגענו לכאן לניו יורק מהארץ, זה היה 31 בינואר 2003. הייתה סופת שלג באותו יום, אנחנו הגענו בערב, הילדים, הקטן שלנו היה בן 6.5, כיתה א', והגענו מארץ, מינואר בארץ, כאילו, חולצה קצרה, חולצה קצרה ומכנסיים קצרות, כן, עוד שנייה אביב. ובבוקר אנחנו קמים, ואתם יודעים איך זה כאן, אחרי סופת שלג, הכל למטה לבן, אבל למעלה השמיים כחולים ועננים לבנים והשמש יוצאת, ומתוך הבית המחומם זה נראה מה זה נעים. והוא מתלבש גופייה ומכנסיים קצרות, יחף, כמו בבית באורני, ואומר לי, אני יוצא החוצה לשחק. אני אומרת לו, נשמה, קר בחוץ. הוא אומר, לא נכון, יש שמש, שמיים כחולים. אמרת לו, כן, אבל אנחנו באמריקה עכשיו, וקר פה. לא, השמיים כחולים ויש שמש. אמרת לו, תפדל, צא החוצה. יצא, חזר תוך שנייה, עם הקר נורא בחוץ. נכון. אז עכשיו הוא יודע שקר. הייתי יכולה לדבר עד מחרותיים, היה נצומח לי עשב על הלשון, זה לא היה עוזר. כל העטפות מוסר, עם הילד הספציפי הזה, כן? אמרת לו, צא. בדיוק שנייה הוא יצא לשלג וחזר, קפץ בחזרה הביתה, נורא קר, מה זה? זה קר, אוקיי, אז עכשיו אתה יודע שכשאני אומרת לך שקר בחוץ, אולי כדאי להקשיב לי, אולי אני יודעת על מה אני מדברת במקרה. אולי. אז אותו סדר שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, שאותו מסביר משה לעם ישראל, אנחנו יכולים כהורים להכניס לתוך ההורות שלנו. להבין את הרעיון הזה, לתת לטבע לעשות את שלו, פשוט מאוד. זה כלי חינוכי יוצא מן הכלל. אבל אם אנחנו עוד מסתכלים על הפסוק הזה, אוף, נהיה לי חם, רק לי. אז אם מסתכלים על הפסוק, אז אנחנו לא ממש מבינים מה זה אומר, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. כאילו, מה זאת אומרת בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו? חוקות וחוקים ומצוות זה לא אותו דבר? כאילו, למה, למה, מה הכפילות הזאת? למה בא, מה בא הכפילות הזאת להגיד לנו? תחזק אולי. אולי, בוא נראה. אז אנחנו, דבר ראשון שאנחנו לא... צריכים לעשות. מצווה, זה הפתויות. One is kind of optional. כן. מצווה זה אופשונל? It is. במילה ציבורית. It's optional. It is? You won't get maybe okay. לא ידעתי שזה אופשונל. If you don't follow חוק, there might be like a serious consequence. You know, you can hurt or whatever. המצווה, you don't do it, maybe you won't get the points, but you won't get hurt. There's no repercussion. Right. There's no repercussion. Interesting. אז אנחנו קודם כל שאנחנו לא מבינים משהו, אז דבר ראשון למי הולכים? לרשי, לרשי, ישר לרשי. גם הרבי מלובביץ' דבר ראשון הולך לרשי. קודם כל הוא מסתכל על רשי ואז הוא יוצא משם. דבר ראשון הולכים לרשי. כי רשי הוא... לא, זה כאילו, זה כפשוטו. זה הפשט כאילו של הדברים. זה כאילו הפשט, זה לא ממש, זה לא יורד לעומקים של הסוד ושל כל אלה. דווקא זה, הוא גם משתמש במדרשים הרבה, רשי. זה לא רק פשט, זה גם דרש. אבל הוא כאילו... הוא הכי, כן, הוא הכי. רשי, רמב"ן, הולכים כאילו למפרשים ה... תבין את זה בצורה שתבין. כן. אז רשי אומר ככה, בחוקותיי תלכו שיהיו עמלים בתורה, ככה רשי כותב, ואת מצוותיי תשמרו, הבו עמלים על מנת לשמור ולקיים. אז בואו ננסה לאט לאט להבין מה הוא אומר כאן. קודם כל הוא מדבר על עניין של תורח ויגיעה. לתרוח ולהתייגע על התורה. הוא לא מדבר על המצוות. הוא אומר, חוקים, בחוקותיי, אני מדבר על התורה, על לימוד תורה, ומצוותיי תשמרו. זאת אומרת,
צריך לעמול וללמוד בתורה על מנת שאפשר יהיה לשמור ולקיים את המצוות של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, החוק כאן, שאנחנו מדברים על חוק, אנחנו מדברים על חוקה בעצם. על... הכל בסדר, ממי? לא, כי כאילו כזה, מה זה רחוק הלך ממני? גילי רצתה רגלן. גילי רצתה? אוקיי, סליחה. לא הבנת למה התרחקת ממני כל כך. כאילו פתאום... אולי אני לא מריחה טוב. לא, לא בזה, תורידי במינוס של הטמפרטורה, לא הרבה. אוקיי. אז הוא כאילו אומר לנו, עצם הלימוד של התורה, עצם הלימוד של התורה, על ידי השקעה של ממש בלימוד של התורה, התייגעות, תורח, עמל, יגיעה, מביאה אותנו ליכולת טובה יותר של שמירת המצוות והקיום שלהם. אבל אלה שני דברים טובים, שני דברים שונים, החוקים, החוקים שכאן מדובר עליהם, לבין עם זאת, החוקים במובן של חוק, במובן של התורה כולה, לימוד של התורה כולה, יגיעה של לימוד התורה כולה, על מנת שמה? על מנת שנבין טוב יותר, ואז נעשה טוב יותר, נוכל לעשות ולשמור טוב יותר. אבל גם זה לא לגמרי מובן, כי, תודה רבה, כי הרי יש הרבה דברים בתורה שאנחנו לא מבינים, ואנחנו לא נוכל להבין, לעולם לא נוכל להבין. יש חוקים שאנחנו לא מבינים בכלל בתורה. איך אנחנו יכולים לקבל משהו ולעשות אותו בלי להבין אותו? אז רגע, שנייה. שנייה רגע. אנחנו יודעים שיש שלושה סוגים של מצוות. יש מצוות שנקראות חוקים, יש מצוות שנקראות עדות, ויש מצוות שנקראות משפטים. חוקים אלה דברים שאנחנו, אין לנו השגה שכלית להבין אותם. כמו למשל מצוות שעטנז, כמו למשל מצוות פרה אדומה. הרי על מצוות פרה אדומה, אפילו שלמה המלך, החכם מכל אדם אמר, על כל אלה עמדתי, ופרשה של פרה אדומה חקרתי, ושאלתי ופשפשתי, כל זה ניסיתי בחוכמה, אמרתי, חכמה והיא, מצוות פרה אדומה, רחוקה ממני. לא מבין את זה. אפילו שלמה המלך החכם מכל אדם. זאת אומרת שחוקים אלה מצוות שאנחנו לא יכולים בשכל שלנו להבין. אנחנו עושים אותם כי כך חקק, הנה העניין של חקיקה, כך חקק הקדוש ברוך הוא. זה החוק שלו. גם הים לא מבין למה אסור לו לעלות ליבשה, אבל יש לו חוק. חוק ולא יעבור, לא עולה ליבשה. נעצר בחול ולא ממשיך, ככה. חוק לשמש שכל יום, שכל הזמן היא מסתובבת, ככה. ולא זזה מהסיבוב הזה. זה בריאה. מה? זה החוקים של הבריאה. אוקיי, לא מבינים, אבל יש. הסוג השני זה עדות. עדות אלה מצוות שאם יסבירו לנו, אולי נצליח להבין אותם, אולי נצליח להבין את ההיגיון, אולי נצליח גם אפילו לקבל אותם, אבל ללא הציווי על העדות האלה לא היינו עושים. אני אתן דוגמה. שבת. תפילין, ציצית, עדות, כן. מלעין? כן, מאותם מותו השורש. כן, אז יש לנו את החוקים, שזה על שכלי, לא מובן, את העדות, שאנחנו יכולים אולי להבין אם יסבירו לנו את ההיגיון, או למצוא בזה איזשהו היגיון אנושי בשבילנו, אבל בלי המצווה, אין סיכוי שהיינו עושים את זה, בהתנדבות, היינו שומרים שבת, בהתנדבות שמים תפילין, בהתנדבות אליהם שמים ציצית, מכסים ראש, מה פתאום? מי עושה את זה בהתנדבות? מה פתאום? אוקיי, אלה המצוות הזה, והסוג השלישי של המצוות נקרא משפטים. משפטים אלה דברים שכליים, הגיוניים, שאנחנו מבינים אותם וברור לנו, וגם בדרך כלל, ברוב המקרים, בחברה מתוקנת, היו מגיעים לדברים האלה גם בעצמם, כמו... עוד מעט נקבל, נגיד, לא תרצח, לא תגנוב, כל הדברים האלה שברוב החברות מתוקנות, מגיעים לזה גם בלי התורה, כמעט.
אבל ההגדרה של זה מגבירות מצוות הגיוניות שהשכל תופס. common sense. זאת אומרת, זה common sense, מה, אם אני אגנוב ואתה תגנוב והוא יגנוב והוא יגנוב, אז אנחנו לא יהיה לנו שקט. אנחנו מפרים. לא, אחד מהשני. אנחנו מפרים את העניינים. כן, אז זה לא, אז זה לא. אז מה זה יעזור לנו לעמול ולהתייגע בתורה, בחוקות, בחוקים האלה, אם בין כה וכה בסופו של דבר בשורה התחתונה לא נצליח להבין את כולה באמת. לא נצליח באמת להבין את זה על מנת לשמור ולקיים, כמו שרש"י אומר. ואת מצוותיו תשמרו, נכון? ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, כי לא מבינים את העומק של התורה, שזה מה שאנחנו מנסים, מנסות ביחד להבין וללמוד, כדי שיהיה לנו, זה בעצם מה שהפרשה אומרת לנו, בחוקותיי תלכו, זה תלמדו את התורה, וזה אנחנו מנסים ללמוד עכשיו, ללמוד את התורה, לא לחפש את ההיגיון, אלא למצוא את ההיגיון שבתורה, לא את ההיגיון שבמצוות. ואז יהיה לנו קל לעשות, קל יותר, יהיה לנו... אבל אם יש לך חוקים לא הגיוניים שאת בכלל לא מבינה אותם, אז מה ההיגיון? כי אני מכילה על הפרט את הכלל, אוקיי? אם הדברים שאני כן מבינה, כן מצליחה להבין, באים מאותו מקור של הדברים שאני לא מצליחה להבין, אז אני עושה גם את זה וגם את זה, כי אני בראש שלי מבינה שאם את זה אני מבינה וזה עושה לי היגיון, רוב הסיכויים שגם הדבר ההוא יש היגיון, רק שאני עדיין לא הגעתי לשם. ושלמה המלך לא הגיע אף פעם, אז אולי יש דברים שאף פעם לא נגיע אליהם. אבל לאט לאט אני אולי אבין יותר בזה שאני אמשיך ללמוד. מבינה, אז אני בעצם מקישה מהפרט אל הכלל, או ההפך, מהכלל אל הפרט. בעצם פותחת לכל היהודים לעשות... התקרבות מתי שבאמת. כן. זה מה שזה אומר. בדיוק. אז אנחנו מבינים מזה שלימוד התורה יש לו מעבר לעניין הזה של להבין את ההיגיון, מעבר המובן מאליו הזה של בוא נבין את ההיגיון ונבין מה זה כל המצוות ומה זה כל החוקים האלה, שבעצם אנחנו מדברים כאן על משהו רוחני. עוד פעם אנחנו מגיעים לעניין הרוחני של התורה, לרובד הרוחני של התורה ולא לחלק המעשי הגשמי שלה. יש מטרה לתורה שהיא מטרה רוחנית, היא לא מטרה גשמית, אלא מטרה רוחנית. ואנחנו מדברים כאן עוד הפעם, מגיעים למושגים האלה שהם נקראים כלים ואורות, שזה מושגים בקבלה. אנחנו נסביר. זה שני מושגים. זה לא זמן בגדול, אנחנו הכלים, הבני אדם אלה הכלים, והקדוש ברוך הוא אור אינסוף. אור אינסוף שמושפע בלי גבול ובלי הבדל בין על מה הוא משפיע. אבל זה קצת הקבלה. זה לא קצת, זה הרבה. זה לגמרי, לא קצת. זה כמו גשם שיורד על שדה. הגשם יורד על השדה אותו דבר. במקום אחד תצמח פרח, ובמקום אחד יצמח דרדר. למה? כי שם היה זרע של פרח, ושם היה זרע של דרדר. זה הכלי הזה, וזה הכלי הזה. אותו דבר אנחנו. אנחנו כלים שונים, אבל השפע שיורד על המעלה, אותו דבר. כמו גשם שיורד על השדה. אותו דבר, אותו גשם. יורד על כל השדה. כל מקום גודל משהו אחר. אלא אם כן, זרו אותו דבר, כן, אבל לא דבר. אז כתוב לנו במשלי נר מצווה ותורה אור. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו מסתכלים על התורה כמקור של אור, כי זה כאילו ההתגשמות של הקדוש ברוך הוא, של הרצון של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, שמסביר לנו את ההיגיון, את הטבע שבתוך העולם הזה, אז כל מצווה ומצווה היא כאילו נר בפני עצמה, אבל התורה עצמה היא אור אחד גדול. זה כאילו אנחנו, יש כאן אור אחד גדול ואנחנו מוציאים נר אחד, מסתכלים עליו ומחזירים. מוציאים עוד נר, מסתכלים עליו, מחזירים. אבל הנרות האלה הם לא... זה לא מוריד מהאור הזה. זה לא מוריד מהאור הזה. האור הזה נמצא שם, אני רק מוציאה רגע את הנר הזה, דולק ומסתכלת עליו כדי לנסות להבין את המצווה. אבל התורה עצמה היא גוש אחד של אור. אז עכשיו אנחנו ננסה להבין קצת את הרעיון הזה של, של הכלים ושל האורות, מהתורה של בעל הסולם, של הרב אשלג, שזה, קראו לו הרב יהודה לייב אשלג, הוא חי בין השנים 1885 ל-1954, והוא לפי מה שכתוב באתר מודעות, שזה האתר שמביא את החומרים שלו,
מורה רוחני עצום שהשפעתו המרתקת על דורנו זה רק החלה להיגלות. כמה השפעה יש לו עליו. אחד התלמידים שלו זה הרב מרדכי שיינברגר. ואני מביאה מהדברים שלו. אז הוא מסביר שבאמת תורת הקבלה מסבירה שיש בבריאה הזאת שלנו, בבריאה הרוחנית שלנו, לא בבריאה הפיזית שלנו, עניין של אור וכלי, זה הכל, זה כל מה שיש בבריאה, בעצם. יש רק שני חומרים, רק שני החומרים האלה, כלים ואורות. והאור הוא תמיד טוב, כי אין רע יורד מלמעלה, כבר דיברנו על זה, ואם יש בעיה במרכאות כפולות, הבעיה היא בכלי, לא באור, כמו שדיברנו על השדה. או אם אנחנו מדברים על בני אדם, בהכנה של הכלי. האם הכלי מוכן מספיק לקבל את הכמות הזאת של האור, או שהוא לא מוכן, יש בו חורים, הוא סדוק, או למשל אנחנו נגיד לא רואים דלי שיש בו בוץ או חול, ואנחנו שופכים בו מים נקיים מהצינור, כל המים האלה מלוכלכים, זה, הכלי היה מלוכלך מלכתחילה, אז גם המים הנקיים שאני שמה מתלכלכים, כן? צריכה לנקות את הכלי קודם כל, כדי שיוכל להחזיק את המים הנקיים, התיאורים להיות בו. אז הוא אומר שאיפה שהכלי לא מתאים, עוד פעם, אנחנו מדברים על זה בצורה מאוד כללית, האור יכול להפוך לחושך, כמו עם הבוץ הזה שעכשיו תיארתי. כמו למשל, שאנחנו מספרים לנו על יוסף, כתוב בבראשית, והבור ריק ואין בו מים. למה כתוב שאין בו מים? אם הוא ריק, אז הוא ריק. למה צריך לכתוב שאין בו מים? קודם כל, אנחנו יודעים שאין מים אל התורה. אבל נגיד, נעזוב את זה רגע, מדבר באמת רק על מים. אם כתוב בתורה, הבור ריק, בשביל מה צריך גם לכתוב שאין בו מים? מה חסר לו? הוא היה בבור. כי לא היה בו מים, אבל היה בדברים אחרים. לא, לפני שזרקו אותו. לפני שזרקו אותו. אז איך היה ריק? הוא היה ריק ממים. הוא היה ריק ממים. הוא היה ריק ממים, אבל כתוב בתורה ריק, רי שקוף, בלי יוד באמצע. כמה? לא, בלי מים. לא, כתוב רי שקוף, בלי יוד. זה כמו רק. אוקיי. אז רש"י מפרש משמע שנאמר, והבון ריק, אינני יודע שאין בו מים, שאין בו מים, מה תלמוד לומר אין בו מים? אני ברור שזה. מים אין בו, בנחשים והקרבים יש בו. אז רק בלי מים. כן, אז אין בו מים. אז אנחנו עוד פעם, כן. כן. אז הוא מסביר לנו שהתורה והמצוות ניתנו לנו על מנת שנדע את הדרך הטובה ביותר להכין את הכלים, את הכלי שהוא אנחנו, כדי שנוכל להידבק באור של הבורא, כדי שנוכל לקבל כמה שיותר מהאור הזה. כי כמה שיש לנו יותר מהאור הזה, מכיוון שדרכו של הטוב להיטיב, טוב לנו יותר. אנחנו מרגישים עונג יותר ונעים לנו יותר עם עצמנו ובחיים בכלל, אוקיי? אז הוא אומר, בדרך הזאת אפשר להבין את מה שכתוב בפרשת, ששים את זה פה, שלא הפריע לך? לא, לא. שגם אם, ואנחנו צריכים להבין שגם אם אנחנו לא מצליחים להכין את הכלי, האור עדיין ממשיך להגיע אלינו, אבל מכיוון שהכלי לא טוב, אז האור הזה יכול, בגלל הכלי, הלא מתאים, לגרום ליסורים, לגרום לכאב. שזה גם כן עוד הפעם הרעיון הזה של הברכות והכללות. זה הכל תלוי בכלי. אם הכלי מוכן לקבל את האור בצורה טובה ומלאה, אז זה ברכה, אז זה מרגיש טוב. אבל אם הכלי לא מוכן לזה, אז זה יכול להביא יסורים, שזה הכללות שמתוארות בפרשה שלנו. אז הוא אומר, העונג, האותיות של העונג, עין נון ג' נהפך לנגע. זה היפוך אותיות. השפע נהפך לפשע, אוקיי? זה אותו אור, אותה הטבה, אבל יוכל להתפרש אחרת, תלוי אצל מי מתקבלת, אוקיי? משהו שאני אומרת למישהו, יכול אצל, אותו דבר להתקבל אצל אחד בטוב, ואצל אחר להתקבל עקום. כי זה תלוי במי שמקשיב, לא רק במה שאני אומרת, נכון? אז הוא אומר, העבודה שלנו היא לעבוד על הכלים שלנו. איך אנחנו אמורים לעבוד על הכלים שלנו? באמצעות המצוות של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהמצוות בעצם הגיעו לעולם בשבילנו, כדי לעזור לנו להפוך אותנו, את הכלי שהוא אנחנו, למשהו שיכול לקבל את האור בצורה טובה ומבורכת ונעימה. זה בעצם העבודה שלנו.
הוא נותן דוגמה, הוא אומר, אם יש מפעל והעובדים עצלנים ומחפשים דרך לקצר תהליכים בפס ייצור, בסופו של דבר התוצרת פגומה, ובעל המפעל סופג הפסדים, ואז הוא לא יכול לשלם לעובדים משכורת, ואז המפעל פושט את הרגל. אז לעובדים האלה יש זכות או אין להם זכות לבוא בתלונות? כן, אבל אם הם שוכחים את ההתחלה, הם רואים רק את הסוף, אז הם באים בתלונות. הם שוכחים שהם היו אלה בעצם שקיצרו תהליכים וגרמו לכל הנזק הזה מלכתחילה. יש סדר לעבודה, היא צריכה לעשות בצורה מסודרת. לא תעשו אותה בצורה מסודרת, יהיה נזק, והנזק הזה בסופו של דבר מגיע אליכם. אז הוא אומר, הרב שיימר ממשיך להסביר, והוא אומר שאנחנו צריכים להבין שהטבע בנוי על ידי הפכים. יש חם וקר, יש אור וחושך וכו' וכו'. אנחנו צריכים לכבד את הסדר הזה, שלכל דבר יש את המקום שלו ואת הזמן שלו, ואת הכמות שממנו צריך בעולם שלנו. ומה שמסדר את ההפכים האלה, את החם ואת הקר, את הטוב ואת הרע, זה האמצע. זה שיש קו באמצע. או אם אנחנו מסתכלים אחרת על הקו הזה, אנחנו מסתכלים על קווים כאלה במפה, קוראים להם גבולות, לקווים האלה שבין שני דברים, בין ישראל לירדן, שני הפכים. יש קו בין ישראל למצרים, שני הפכים, יש קו. אוקיי? זה הגבול. אז הוא אומר שבכל דבר בטבע, בהפכים האלה, יש כאן סתירה, יש איזושהי מלחמה. ומה שבעצם שומר ומאזן, זה הקו הזה, השמירה על הקו של האמצע. ימין סותר את שמאל ושמאל סותר את ימין, והניגודים שוחקים אחד את השני כל הזמן, המגע הזה ביניהם שוחק כל הזמן. חם וקר, חושך ואור, אהבה ושנאה. אבל מה שמחבר ביניהם במקום, בקו התפר הזה, בקו האמצע הזה, בגלל שיש את קו האמצע הזה שמפריד ביניהם, מחבר ומפריד ביניהם, לכן העולם יכול להתקיים. הגבולות האלה, קו האמצע, הגבול, שומר על זה שהעולם יוכל להתקיים, כי אחרת יהיה כאוס. אחד יסתור את השני, אחד יהפוך את השני, אחד יבטל את השני, ולא יהיה, לא יהיה שום דבר. אז התורה אומר, זה המדריך שלנו למציאת קו האמצע שלנו, כדי שאנחנו נוכל ליצור את הכלי המתאים. זאת גם העבודה שעושים עכשיו בימי ספירת העומר, כל עבודת המידות האלה. מה זה מידה? מידה זה תכונת אופי, למה אצלנו קוראים לזה מידה? כי אז הכל תלוי במינון ובמידה, כמה? האם להיות בן אדם ביקורתי זה טוב או רע? זאת מידה למשל להיות ביקורתי. זה מידת הגבורה, להיות ביקורתי. האם זה דבר רע או טוב? במידה. בדיוק. תלוי באיזו מידה. זה חשוב לי, הביקורת זה דבר חשוב. כי אנחנו צריכים שתהיה לנו עין מבקרת, כי אחרת אנחנו נקבל כל דבר בלי גבול. וזה לא טוב. צריך שיהיה איזשהו גבול, אבל אי אפשר להיות רק ביקורתיים, נכון? מה, תלוי מה המידה. אז זה קו האמצע. בגלל זה יש לנו את, נגיד, שמדברים על ימין ושמאל בידיים, אז זה חסד וגבורה, וזה אברהם ויצחק. שאברהם היה כולו חסד, ויצחק היה כולו גבורה. לא היה הנחות אצלהם, לא היה אמצע אצלהם. אבל מי היה קו האמצע? מי השלישי? יעקב. יעקב. ויעקב באמת הוא קו האמצע, הוא קו האמצע שמאזן בין שני ההפכים האלה בצורה הכי טובה, וממנו גם יצאו השבטים, ואנחנו נקראים על שמו. אנחנו לא נקראים עם אברהם, אנחנו לא נקראים עם יצחק. למה יצחק הוא גורם? כי ככה הוא. אנחנו לא עם אברהם, ואנחנו לא עם יצחק, אנחנו עם ישראל. כן? אנחנו... מספרים, במדרשים מספרים שכשהגיע כדת יצחק הוא אמר לאבא תקשור אותי חזק שאני לא אזוז, כאילו הוא לא היה ילד, הוא היה גבר בן 30 ומשהו שהלך לעניין הזה בעיניים פתוחות לגמרי ובעניין של זה מה שצריך לעשות, אז אני אעשה את זה עד הסוף כי זה מה שהוא היה. בגלל זה גם כל הזמן מדברים על הניסיון של אברהם ולא מדברים על ניסיון של יצחק. יצחק הרי היה זה שעקדו אותו, ולא מדברים אף פעם על הניסיון של יצחק, רק על הניסיון של אברהם. נגיע לזה בעזרת השם שנגיע לבראשית עוד פעם. אולי נגיע לשם עוד פעם. אז הוא אומר, אם אדם רוצה גילוי נכון של האור הזה בחיים שלו, הוא צריך כל הזמן לבדוק האם אני פועל לפי החוקים של התורה או לא.
האם אני הולך בחוקותיי או לא הולך בחוקותיי? האם אני לומד תורה? האם אני עמל על התורה? האם אני משקיע בזה? האם אני מתמסר לעניין? האם אני יגע בזה או לא? אז אם אנחנו חוזרים לפירוש של רש"י, אם בחוקותיי תלכו, ורש"י אומר להיות עמלים בתורה, אז איך זה מתקשר למה שעכשיו דיברנו על ה... עוד פעם יש לנו אמבר אלרט. אני לא יודע, אולי, לא יודעת. אנחנו נתעלה מזה. אז הרב מסביר בפרשה עוד מושג מאוד מעניין שנקרא חקיקה. עכשיו אנחנו מכירים חקיקה במובן של לחקוק חוקים. אבל הוא אומר, כשאנחנו מדברים על דבר, על רוחניות, אז חקיקה זה משהו אחר. הוא אומר שחקיקה זה ליצור חושך בתוך האור. תקשיבו טוב. זה ליצור מציאות של חיסרון. זה החקיקה. זה כמו לעשות שריטה במשהו. כשהוא מדבר על חקיקה, לחקוק, כמו אנחנו חוקקים משהו באבן, אנחנו חוקקים את זה במשהו, אנחנו שורטים בתוכו, עושים שריטה בפנים. אז הוא אומר שבמובן הרוחני חקיקה זה כמו שריטה כזאת, חקיקה של חושך בתוך האור. ולמה? כי הוא אומר שחושך זה יצירה של משהו של חיסרון. ואנחנו כבני אדם חייבים שיהיה לנו חסרונות כדי שנרצה למלות אותם. כי אחרת אין שום דבר שדוחף אותנו ונותן לנו מוטיבציה לזוז ולעשות דברים. רק הצורך שלנו למלא את החיסרון, למלא את החיסרון במשהו, מוביל אותנו קדימה. אז הוא אומר, אם לא היו את החקיקות האלה בתוך הבריאה שלנו בעולם הזה, לפי הארי ז"ל, האור היה מתפשט ומתפשט בכל העולם, אבל העולם הזה שלנו למטה לא היה יכול להכיל את זה. זה אז אתם זוכרים מה קרה בגן עדן שאי אפשר היה להכיל את האור? היה המפץ הגדול. אז הוא אומר שהחקיקות זה מקמות החושך בתוך הנפש שלנו. והוא אומר, למשל, אם התורה, יש חוק בתורה שאוסר על ניאוף, אדולטרי, אסור לנאוף. למה יש את החוק הזה? כי בן אדם יש חיסרון, יש לו חיסרון שם שהוא רוצה לנאוף. אחרת לא היה את החוק הזה. בשביל מה לאסור על בן אדם משהו שלבן אדם, הבן אדם לא רוצה בכלל לעשות? אין טעם לאסור על מישהו לעשות משהו שהוא בכלל לא חשב, לא מעלה בדעתו לעשות. אני לא מרשה לך לעוף. לא קשור אלינו. אני יכולה לא לעשות לך מה, זה בכלל לא קשור אלינו. את לא יכולה להימנע מלעוף כי את לא רוצה לעוף, את גם לא יכולה לעוף. אוקיי? אז עצם זה שהחיסרון הזה קיים, מגלה רצון. והרצון הזה זה משהו שאנחנו רוצים למלא. אז הוא אומר, המפה הזאת של החסרונות שהתורה מסרטטת לנו, והתפקיד שלנו זה להתגבר על החיסרון הזה, כן? למלא אותו, אבל גם להתגבר עליו, וזה מה שנקרא להיות עמלים בתורה. זאת העבודה כל כך כל כך קשה הזאת שיש לנו בתורה. כי שאנחנו יכולים להתגבר על מה שאנחנו לא אמורים, מה שאומרים להימנע ממנו, אז אנחנו בעצם מצליחים לעלות במדרגות בתוך עצמנו ולהתקדם ולהפוך את הכלים שלנו לכלים שמסוגלים לקבל אור יותר מלמעלה. זה מובן מה שאני מדברת? אוקיי. ודבר נוסף, רק נסיים עם זה, עמל הוא נותן לנו שזה ראשי תיבות של על מנת להשפיע. זאת אומרת, כשבן אדם עסוק בלקבל כדי לתת על מנת להשפיע, אז זאת ההנהגה הנכונה של העולם. זאת ההנהגה הנכונה של העולם, וזה הדבר, זה בעצם המקום שבו אני מצליחה לשלב את ימין ואת שמאל בצורה הכי, הכי טובה שיש, באיזון הכי נכון, הכי נכון שיש. אני מבקשת לקבל, אני רוצה להיות כלי שמקבל, אבל אני מקבלת לא על מנת למלא את עצמי ולסתום את עצמי, ואז אין מקום לקבל יותר, אלא אני מקבלת כדי שאני אוכל גם לתת. אני לא הכנסתי את זה לשיעור, אבל אני קראתי אצל הרבי מלובביץ' שהוא כותב שיהודי שלמד א' חייב להעביר את זה הלאה. חייב ללמד הלאה. לא משנה באיזה דרגה הוא נמצא, הוא חייב ללמד את זה הלאה. למה? כי הרעיון הוא לקבל על מנת לתת. לקבל על מנת להשפיע. זה העמל.
להיות עמלים בתורה זה ללמוד, אבל לא בשביל למלא את עצמי ולהשאיר את הכל בתוכי, כי אז אני עושה סתימות, אלא על מנת להשפיע, על מנת לתת, על מנת לתת. וגם אנחנו מצווים. והגעת לבנך, אבל הוא לא מדבר על בנים, הוא מדבר בכלל על יהודי אחר. In general, if you don't give it out, you can't get, it gets, כמו שאתה אומר, like stuck. Stuck, you get stuck. כן, כן. אבל הרעיון הוא באמת, הוא אומר, כל יהודי, לא משנה באיזה דרגה הוא נמצא, כמה הוא דתי או לא דתי, למדת משהו, תעבירי הלאה. תעבירי הלאה. כן, זה מאוד יפה, זה מאוד יפה. אבל אמרתי משהו פעם, שקשור לזה, לא לזה, לשיעור in general, אמרת משהו about rules with kids, וזה נשאר איתי. מה? That we tell the kids certain rules because we have more experience than we know, because we have experience. Right. So why isn't it the same with like God and us? Because he gives us rules because he knows. He knows us. He knows also... את הבריאה, נכון, כן, הוא יודע את החוקים. So they, we have to listen to him like they need to listen to us. נכון, right. זה בדיוק אותו דבר, זה בדיוק שלשלו את הדברים. I like that one. Okay. זה נשאר איתי. נראה שתגידי לילדים שלך שאת כמו אלוהים. לא, אבל הרעיון... לא, זה לא יעבוד. אבל היא כוונה רק... אבל בסדר, אבל כאילו למה זה... ההבנה אז... זה כמו שהילדים לא... בגלל הילדים. For the kids, like, they're like, what, how do you know, what do you know, this is you. Like, kids question us. Of course. Where we question God. Well, what did my son say to me the other day? I'm like, I'm in charge. אני צריך לשמוע לי את מאמי, השם is in charge. I need to listen to השם. בסדר, אבל הוא שם you in charge. תגידי שהוא מינה אותך. I said, השם is all today. הוא עשה אותך, הוא בחר בך להיות ההורה של הילד, כי את דרכך, את המורה, את המגשר, את you're the bridge. כן. אוקיי, אז הרב שמואל זעפרני, שהוא ראש ישיבת ההסדר מאיר, הוא מעלה נקודה מאוד מעניינת ששווה לעצור עליה גם כן. הוא אומר, בוא נסתכל על זה רגע. יש 11 פסוקים שמדברים, הקראנו אותם, שמדברים על הברכה, ולעומתם 29 פסוקים שמדברים על הכללות, שזה כמעט פי שלוש, כמעט פי שלוש. אז מה המשמעות של החוסר סימטריה הזאת? ואז הוא מפנה אותנו, הוא אומר שגם חז"ל והמפרשים תהו לגבי העניין הזה, והשאלה שחז"ל שואלים במדרש תנחומה היא כזאת, שלא אמרו הבריות, כשבא משה לברכנו, מעט ברכנו, וכשבא לקללנו, הרבה קיללנו. כיצד הכללות שבתורת כהנים 30 פסוקים חסר אחד, והברכות י' א'? כאילו איזה מין הם באים ושואלים, מה זה מין דבר זה? שמשה בא לברך אותנו, אז הוא נתן לנו קצת ברכות, י' א' ברכות 11, והרבה כללות. כן, הוא אומר 30 חסר אחד, 29 זה, 30 פחות אחד. למה? זאת השאלה של המדרש. והתשובה הראשונה של המדרש הכי מצחן בעיניי, אז אני מביאה רק אותה כי יש הרבה תשובות. מי שרוצה שנלך למדרש לקרוא. אמר רבי שמואל, מי שמביט בהן, בפסוקים, מוצא את הברכות יתרות על הכללות, שיש יותר... ברכות? שנייה. מי שמסתכל בעיון, הוא אומר, יראה שבאמת יש יותר ברכות מכללות. זה רק נראה על פניו כאילו יש יותר כללות מברכות. כיצד, איך שמים לב לזה? ברכות פתח באלף, אם בחוקותיי תלכו, וסיים בתף, והולך אתכם קוממיות. זאת אומרת, 11 פסוקים של הברכות מתחילים באות אלף ונגמרים באות תף. מאלף עד תף. ואת הכללות הוא פתח בוו, ואם לא תשמעו, וסיים בהי, ביד משה. בין וו להי אין כלום. אין שום דבר, אין רווח ביניהם בכלל. זאת אומרת, הוא אומר שמי שמעיין טוב טוב, יכול לראות מעבר לעניין של הכמות. מה הוא אומר? נכון שמנחם כמותית יש יותר פסוקים של כללות מאשר של ברכות. כן? כמעט פי שלושה אמרנו. 29 מול 11. אבל אם הביטים בתשומת לב רואים דבר מעניין,
רואים שהברכות מתחילות באות א', עם, ומסתיימות באות ת', קוממיות, והקללות מתחילות באות ו', ועם, ומסתיימות באות ה', משה. כלומר, ברכות יש לנו מא' עד ת', יש שלמות של ברכות. הכל, מא' עד ת', הכל בכל מכל. הכל שם נמצא בפנים, מא' עד ת', הכל נמצא בתוך הברכות. אבל בין, ואילו הקללות, בין הו' להי, אין שום דבר. אין כלום. אין שום דבר. אז מה הוא בא ואומר? הוא בעצם בא ואומר לנו, צריך לשים לב לאיכות ולא לכמות. לא להתרשם כל כך מהעניין של הכמות, שפה יש 11 פסוקים ושם יש 29 פסוקים, ויהיו כמה הרבה יותר כללות יש מאשר ברכות. אלא לשים לב לאיכות של הדבר ולא כל כך לכמות שלו. ובעצם הוא בא ואומר לנו, הברכות מושלמות, הן מעט, אבל הן מושלמות, הן פרפקט, יש בהן הכל. הכללות זה נראה כאילו יש בהם הרבה, אבל יש הרבה יותר משקל לברכות מאשר לכללות. וזה גם כן שיעור מאלף בשבילנו בהורות, שאנחנו מסתכלים על ההורות שלנו. יש בתים ליברליים שנותנים לילד בן חצי שנה להחליט מתי הוא רוצה ללכת לישון, ומתמוגגים מנחת כשפעות בן שנתיים, שמבקשים לנו לסדר את הצעצועים, הוא אומר, לא בא לי. שזה נורא קיוט, נורא נחמד, שהוא אומר, לא בא לי. חושבים שזה מתוק, והם שוכחים שילד זה לא מבוגר, זה ילד שצריכים לבנות אותו, וככה לא בונים. אתה לא יכול להגיד לבית, תבנה את עצמך. מישהו צריך לבנות את הבית. כן, choose the, כן, גם הבאת את זה פעם שעברה. נורא ליברלי, כן, choose their sex. בגן, בגן. בגיל 5. ילד יבחר אם הוא זכר או נקבה. מה בא לך להיות? מה אתה רוצה לבוא? That's the most against the nature that they could possibly be. אוקיי, אז אתם שימים לב לכאוס. אבל יש לעומת זאת בתים שהולכים לקיצוניות השנייה, ולא נותנים לילדים לנשום מרוב שמגבילים אותם עם חוקים וגבולות, ומקיפים אותם בכל כך הרבה איסורים והגבלות, שאין לילדים בכלל חופש לגלות את העולם ואת עצמם. זאת אומרת, זה לא טוב. שני הקצוות לא טובים, מה? צריכים יעקב, נכון? יעקב. צריכים יעקב. אז בא המדרש, ורבי שמואל מלמד אותנו בעצם, שמה שחשוב, שאנחנו מדברים על חוקים בבית, ועל גבולות בבית, זה לא הכמות, אלא האיכות. זה לא אם יש הרבה או מעט, אלא מה האיכות של הדברים. אנחנו חייבים חוקים, כן? אי אפשר להיות בלי. אנחנו, התורה גם מלמדת לנו את זה. אבל נורא חשוב גם שלא ייווצר פיחות, כאילו אינפלציה של, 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 של לא. כי אז ללא אין ערך. אתם זוכרים, סיפרתי לכם על ההתארכות שלמה. סליחה. וגם לכן אין ערך כבר. וגם לכן אין ערך, גם זה מאבד מהאיכות. אבל מצד שני, אז שאת נותנת ונותנת ונותנת. אין לזה גם ערך. זה מובן מאליו כבר, אין לזה חי... זה לא מקבל חשיבות. זה הרבה מעבר לזה, זה גם לא מאפשר לילד בכלל להתאמץ ולגלות את הכוחות של עצמו, אין שום דבר שדוחף אותו. נכון. זה מה שנקרא לחם חינם. זה, לא צריכים לעבוד בשביל זה. זה כמו שהיום בקבוצות ספורט של ילדים, כולם מקבלים טרופי. מה זה השטויות האלה? כולם מקבלים מדליה, כולם מקבלים טרופי. זה לא מהיום, זה כבר 30 שנה. אז מה הרעיון? אז כאילו, למה שילד בכלל יתאמץ? למה שהוא יתאמץ בכלל להיות טוב, להשתפר? אין שום חוסר. אנחנו חייבים חוסר כדי לדחוף את עצמנו. חייבים חוסר כדי לרצות למלא אותו. רק זה מה שדוחף אותנו קדימה לשפר את עצמנו. אם אין חוסר, לא זזים. נפילה בונה. מכישלון לומדים. כישלון זה בית ספר הכי טוב. זה כמו בן אדם שרוצה, בן אדם כעסן שרוצה לעבוד על הכעס שלו. החליט, אני רוצה לעבוד על הכעס שלי. וכל היום אף אחד לא מעצבן אותו. איך הוא יעבוד על זה? צריך להביא לו מעצבנים? צריכים, אם לא... תחשבו על זה, בן אדם שיש לו נטייה להתעצבן ולכעוס. צריך לעצבן אותו. אם הוא לא נתקל בזה כל היום, באף אחד שמעצבן אותו או מכעיס אותו, איך הוא יעבוד על הכעס שלו? זאת אומרת שהוא כבר התחיל לעבוד על הכעס. זה התחלה טובה מאוד, אבל כדי להתאמן על זה, צריך שיהיה לך מישהו ממול שיעצבן אותך. שיעצבן אותך. כן, אבל תעצבן לא ברירה. או בן אדם ביקורתי. אם כל היום הוא עבר ולא מצא שמשהו יעצבן אותו, הוא כבר בתהליך של עברה. לא, אני לא מדברת על זה. ואני לא אמרתי שהוא לא מצא שום דבר שיעצבן אותו.
אף אחד לא, לא, הוא לא, זה לא, לא, הוא לא נתקל, הוא לא נתקל, הוא לא שהוא לא מצא, הוא לא, בדרך כלל כל דבר מעצבן אותו, והיום הוא החליט שהוא רוצה לעבוד על זה, ושום דבר לא מעצבן אותו, הוא יעבוד על זה. הראייה שלו השתנתה. יש לנו, זה נראה שזה היה כזה פשוט. אז שני דברים יש לנו לעשות שאנחנו מדברים על חוקים בבית, על האיכות של הלואים והקנים שלנו. אז יש שני דברים שאנחנו צריכים לעשות, שני רמות. ברמה אחת זה ניקיון פיזי, אני קוראת לזה, שזה לא משנה על איזה גיל אנחנו מדברים, בין אם זה קטנים או גדולים. עם ילדים קטנים זה ממש לרדת על הברכיים ולעבור על הבית על הברכיים. ולהסתכל בגובה עין של ילדים קטנים, מה מושך את העין ומה מסוכן. ולהעיף את הדברים שמסוכנים ושאנחנו לא רוצים שיגעו בהם. ככה הילד יכול להסתובב בבית חופשי, ולא צריך להגיד לו כל הזמן, לא אסור, לא אסור, לא אסור, אל תיגע בזה, תשים אין. לא צריך, את פשוט לא צריכים להגיד את זה. עם ילדים גדולים יותר, זה עניין של להתחבר לעולם שלהם. אוקיי? למצוא בעולם שלהם, איפה אנחנו מתחברים בעולם שלהם, כדי למצוא איפה אנחנו יכולים להוריד את כמות האלוהים. אפשר להתחבר לעולם שלהם? אפשר, אפשר, אם מתאמצים אפשר. זה קשה, אבל אפשר. דבר נוסף לעשות, שזה גם כן, זה דבר, זה משהו שאמורים לזרום איתו ולהשתנות איתו במהלך החיים, תוך כדי שהילדים גדלים, זה לשבת ההורים ולעשות רשימה של כל הדברים שמבחינתם הם אסורים, נגיד כל האלוהים של ההורים. לעשות רשימה, ואז להתחיל לעבור לרשימה ולצמצם, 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 עד שמגיעים באמת לקווים האדומים, שזה כאילו, זה אני לא מוכנה לוותר. על זה אני לא מוכנה לוותר, זה יהרג ובל יעבור. ואני לא מדברת על דברים של בטיחות, כמו לא להכניס מסרגה לשקע, לא מדברת על זה. מדברת על חוקים של הבית, אוקיי? אז, ואז מגיעים לכמה דברים שהם קווים אדומים, שהם מוסכמים על שני ההורים, ועל הדברים האלה אומרים לא, אבל כל השאר זה כן. אז יש איזון, יש קו אמצע בין הימין והשמאל. יש את הלא, יש את הגבולות, יש את החוקים, אבל יחד עם זה אין אנרכיה, שהכל מותר והכל פרוץ והכל ליברלי. אבל אז אני באה ושואלת, אני שואלת, אבל למה שלא נעשה ככל העולה על רוחנו? מה רע בזה? למה אנחנו באים ואומרים שצריכים חוקים בכלל? מה רע בזה? לא, ומה רע בזה? כי מה שטוב לך לא יהיה טוב לאחר. נכון. ולכן צריך להעמיד דברים שזה סטטוס קוו. אז אנחנו באים ונשאל, וגם בשורה התחתונה, מה זה כל ההפחדות האלה? כל האנושים והאסונות והכללות. זה כאילו מה, הקדוש ברוך רוצה לעשות אותנו קצר בשנת המקל והגזר, תהיו טובים, תן לכם גזר, תהיו רואים, נרביץ לכם במקל. כאילו, מה זה הרעיון הזה? אצל ילדים אנחנו רואים את זה הרבה יותר טוב, כי הם עוד לא קונפורמים עם העולם. אז אנחנו כן נשמע אצל ילדים, לא רוצה, לא בא לי, אל תחליטי עליי, אתם לא מתחליטים עליי. כאילו יש התנגדות, כאילו אני רוצה לעשות מה שאני רוצה, תניחו לי. כאילו אנחנו כמבוגרים כבר אנחנו... בכי היסטרי. כן, כמבוגרים אנחנו כבר נהיינו יותר קונפורמים עם העולם, כן, נכון? אבל אני אומרת שאצל ילדים רואים את זה יותר במוחצן, זה לא שזה לא עובר עלינו, אבל אנחנו כבר הרבה יותר קונפורמים עם העולם. ילדים אין להם מסננים, הם ישר נותנים לנו להבין שלא נעים להם ולא נוח להם. אז הרעיון הזה של חופש, של חיה ותן לחיות, הוא נשמע נורא יפה על הנייר, נשמע יפה על הנייר, אבל הוא תומן בחובו המון סכנה. אנחנו רואים היום בתים שההורים איבדו כל כך את הגבולות שלהם ושל הילדים, שילדים מנהלים את ההורים במקום שזה יהיה ההפך. זאת אומרת, ילדים מתנהגים כמו מבוגרים, ומבוגרים מתנהגים כמו ילדים. אני שומעת ילדים שאומרים להורים, שתוק, אתה לא מבין כלום. אל תגידי לי איי. והאבא מתקפל, כי הוא נכון, הוא לא מבין, ליד הילד ש... שוחה על הדבר הזה, על הדברים האלה, הוא לא מבין כלום. והורים באמת מתכווצים ליד הילדים שלהם, וילדים מנהלים את הבית. מנהלים את הבית. זה ממש מפחיד לראות. אז זה מצד אחד. מצד שני יש את העניין לליברלי הזה של חייב ותן לחיות. אני בעד חייב ותן לחיות. שזה נורא נחמד, זה נשמע נורא יפה, אבל זה גם נורא מסוכן. כי הסכנה פה זה חוסר של זהות,
וטשטוש בין בין הנפשות הפועלות של החייבת אין לחיות על זה. עוד פעם, כשאין גבולות, אחד מטשטש את השני, אחד עולה על השני, אחד מבטל את השני. כששני דברים שלא אמורים להיות ביחד מתחברים, זה מסוכן. חייבים שיהיה גבול ביניהם, כמו למשל, סתם לדוגמה, אבל תה לי, חשמל ומים. לא, אי אפשר ביחד לשים אותם, לא, אי אפשר. הם מתחברים ביחד, זה סכנת מוות. בגלל זה גם בבית, מתקינים אותם בנפרד, בצינורות נפרדים, לא מריצים אותם ביחד באותו צינור. גם לא קרוב אחד לשני אפילו. דואגים שהם יהיו רחוקים כמה שיותר אחד מהשני, ומבודדים כמה שאפשר שלא יקרה מצב שהם נוגעים אחד בשני. תחשבו שאם המים יגידו לחשמל תזרום, חייב אתן לחיות, כאילו מה, אי אפשר. אי אפשר, אי אפשר. זה יעלה בחקים, בחיים. אז כשהגבולות, כשהחוקים מתשתשים, כשהגבולות מתשתשים, זה מסוכן, כי החוקים נועדו לשמור על הסדר הנכון והטבעי של הדברים. יש סדר נכון וטבעי של הדברים. זה הבחוקותיי הזה שתלכו. זה הסדר הנכון והטבעי של הדברים. אז החוקים האלה של התורה הבנו, אבל שאנחנו קובעים חוקים בבית, בינינו לבין עצמנו, ביחסים שלנו, בני הזוג שלנו, ילדים שלנו, אז אנחנו בעצם באים לשמור עלינו ועליהם. זה הכי חייב אתן לחיות שיש. כי המערכת הזאת דואגת לשמור עלינו, באמת להגן עלינו ולשמור עלינו, כמו הצינורות המבודדים והשונים של המים והחשמל. זה נועד לשמור בעצם. או התמרורים בכבישים. תמרורים זה תמרורים, אבל איפה זה מתחבר? תמרורים זה אם אין, לא היה תמרור ועצור וזה, זה חייבו. זה היה כעס. כן, אבל אני לא מדברת כרגע על כעס, אני מדברת על שני דברים שלא אמורים ללכת ביחד, להתחבר אחד עם השני. כן, הם דוחים אחד את השני, אבל אין שום נזק אם הם דוחים אחד את השני, לא קורה, לא, אין סכנה כאן. מבינה? אני מדברת על משהו שממש מסוכן. יש לכל אחד בתוכו יש מקומות שלאחרים אין דריסת רגל בפנים, כי אין דריסת רגל בפנים, כי אם יהיה זה יפגע בנו יותר מדי. אז כל אחד יש לו חלק בתוכו שהוא שומר שלאף אחד אין אליו גישה. וזה בסדר שיהיה גבול שאף אחד לא ייכנס לשם, כי זה מגן עלינו. אבל כשאנחנו לא מכירים בגבולות האלה של עצמנו, אז אנחנו לא יכולים לעצור מישהו אחר מלהיכנס, ואז אנחנו במו ידינו פוגעים בעצמנו, אוקיי? אז אני אומרת שאנחנו צריכות להכיר בגבולות של עצמנו, אז אני מדברת על היכרות גם במובן של להכיר to know, וגם במובן של acknowledge, recognize. אני גם צריכה לדעת על הקיום הזה של החלקים האלה בתוכי ואיפה הגבולות, ואני גם צריכה לתת to acknowledge, לתת לזה מקום. לא, להכיר זה to know, ולהכיר, לתת לזה recognition, לתת לזה acknowledgement. למשל, לדוגמה, מישהי ש... או מישהו, לא משנה, שלא מכירה בגבולות של הרעב, של הרעב שלה. זה נורא מסוכן, כי או שהיא נהיית אנורקסית, או שהיא נהיית אכלה מתקפייתית. לא, בולים את זה לא יפתוק מאנורקסית. כן. זה או זה, אם בן אדם לא מכיר את הגבול הזה של הרעב שלו, שזה גבול פנימי, ורעב זה לא רק לאוכל, רעב יכול להיות לו עוד הרבה דברים, אז בן אדם לא מודע לזה, אז הוא יכול או לא לתת לעצמו את מה שהוא צריך, שאז הוא מונע מעצמו, הוא גזל מעצמו משהו, או שהוא נותן לעצמו הרבה יותר ממה שהוא צריך, ואז הוא גם פוגע בעצמו, מה שמחזיר אותנו לעניין של האור והכלים, עוד הפעם. זה אותו רעיון של האור והכלים. בן אדם חייב להכיר את הכלי שלו ולעבוד על הכלי שלו, כי אם ייכנס אליו מעט מאוד, מעט מדי אור, הוא חסר. אבל אם נכנס יותר מדי אור, זה גם מסוכן, זה גם לא הדבר הנכון, יותר מדי אור לכלי. זה כמו אם אני אנסה לדחוף, לשפוך בקבוק שלם של מים לתוך הכוס הזאת, אי אפשר, זה לא ייכנס, אני צריכה קנקן הרבה יותר גדול בשביל זה. כן. מישהו שלא מכיר בגבולות הפיזיים שלו, של כמה כוח יש לו, ולוקח על עצמו לעשות עבודה פיזית שהיא הרבה מעבר ליכולות הגופניים שלו, יכול לפגוע בעצמו נורא, מבחינה פיזית.
אותו דבר מבחינת חוסן נפשי. בן אדם שלא יודע כמה הוא מסוגל מבחינה נפשית להכיל, אנחנו רואים את זה לצערי הרבה מאוד עם גברים שכל כך שקועים בעבודה שלהם, ויש להם כל כך הרבה לחץ בעבודה, והם עובדים כל הזמן במוד של כיבוי שריפות כל הזמן, ולחץ עצום, זה שוחק מבחינה נפשית, זה יכול להביא להתמוטטות נפשית של הבן אדם, או חס וחלילה לדברים פיזיים אפילו, כמו שבץ, והתקפי חרדה נוראים, ולא עלינו, כן? בן אדם צריך לדעת להכיר את הגבולות של עצמו, ולדעת מאיפה עד איפה, ואז גם לדעת להכיר בזה. להכיר ולהכיר בזה, אוקיי? אז זה ההיכרות עם הטבע שלנו. וכדי לדעת את הטבע שלנו ואת הגבולות שלנו, באה כאן התורה ואומרת לנו, תשמעו, יש לנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתכון, להכיר את עצמנו ואת העולם, מאיפה עד איפה וכמה, בדיוק. בדיוק, בדיוק מדויק, במידות מדויקות בשבילנו, אוקיי? כי התורה זה מלשון הוראה. היא מורה לנו, היא נותנת לנו הוראה, מלמדת אותנו איפה הגבול שלנו ואיפה קו האמצע. מאיפה עד איפה אנחנו יכולים לקחת. כמה זמן נשאר לנו? אנחנו רק 9. רגע. עד כמה זמן נשאר לנו? אוקיי. אני מפה מסתכלת ואני אומרת... אני רואה ששם הוא גם 9. לא, אוקיי. טוב, אני רגע אדלג על ה... לא, אוקיי. היה בשבוע שעבר, הזמינו, לא יודעת מי היה כאן באירוע שהיה של חב"ד, הם הזמינו את דוקטור מרדכי קדר מהמזרחן, מהאוניברסיטה בר אילן מהארץ. הייתה הרצאה מרתקת, ארוכה ברמות, אבל מרתקת, ולמדתי דברים מאוד מעניינים. על האסלאם, על מה המקור של ההמצאות האלה שלהם, על ירושלים, שהיא קדושה, שבכלל לא כתוב בה. הרחבה שלא ידעתי, גם אני הייתי ואני נורא אוהבת אותו. אוקיי. הוא גם מדבר ערבית מעולה. נכון. אז הנה, זה על הערבית. הוא כל הזמן בלדג'ירה, כן. אז הוא הסביר לנו על מה המקור של הקשר המפוברק הזה שלהם עם ירושלים, והוא הסביר לנו גם למה על האסלאם כל כך חשוב להכחיד ולהשמיד את היהודים ואת היהדות. למה? כי הם טוענים שהאסלאם זאת דת האמת היחידה, אוקיי? אבל האמת היא, והם יודעים את זה, ש-80% מהקוראן מבוסס על התורה שלנו, זה סיפורים של התורה שלנו. הוא גם סיפר לנו את כל ההיסטוריה, איך זה הגיע, אני לא אלאה אתכם עכשיו בכל הסיפור. אבל כדי שהם יוכלו להאמין לשקרים של עצמם, הם צריכים שאנחנו לא נהיה. ומה בקשר לנוצרים? לא אותו דבר. מה? הנוצרים לא מפחידים אותם כל כך, כי הנוצרים גם מבוססים עלינו. בדיוק. אז אם אנחנו לא... מאמינים שהם מבוססים עלינו. לא, האסלאם, הם יודעים שהם מבוססים עלינו, אבל הם רוצים, הם טוענים שהם דת האמת. אז הם לא יכולים להיות אמת אם הם מבוססים עלינו, אז אם אתם מבוססים, 80% מהקוראן זה התורה בערך, סיפורי התורה, אז אנחנו האמת, לא אתם, אז לכן הם כל כך חשוב להם להעלים אותנו. אז הוא באמת, הוא יודע ערבית מצוין, והוא גם מדבר במבטא כאילו הוא ערבי, כלומר לאשכנזים כיפה, אבל נורא מצחיק, וכשהוא דיבר על העניין הזה של לדעת אמת, נחתק לי בראש מה הוא אמר, הנה חקיקה, נחרט לי, נחרט, הביטוי בערבית לדת אמת זה דין חקיקה. דין חקיקה. דין זה בערבית דת, וחקיקה זה אמת. לא, כן, דין חקיקה. חקיקה זה אמת. אבל בעברית דין זה מה שנחרץ במשפט. שמשפט נחרץ על ידי החקיקה. כן? החפוך כאילו של החוקים. וחוקים אנחנו אומרים בערבית, כוונים. כן. לא, קווים, אני רואה, קו. קווים, חוקים, חוק, זה קו. אז אנחנו, זה נורא, זה פשוט נחתק לי בראש, שזה קווים, וזה גבולות, וזה דין, וזה חקיקה, שזה בדיוק מה שהפרשה מדברת עליו, אם בחוקותיי תלכו, אם תלכו עם האמת, אם תלכו עם החוקים של הקדוש ברוך הוא, אם תשימו לב לדינים, הטובים והרעים, אז תדעו בדיוק איפה נמצא הקו, איפה נמצא הגבול, ובין הקווים, יהיה לכם הכי טוב. כי שם הטבע פועל, שם זה הטבע שלנו.
כי הפה, כמו שהקדוש ברוך הוא קבע בטבע, ואם אתם מחוץ אל הקווים, אז יקרו כל הדברים האחרים שמחוץ לקווים. ואז חשבתי על זה שאולי בכלל הפרשה מזמינה אותנו ללכת למקום אחר ולעשות משהו אחר. אולי הקדוש ברוך הוא מזמין אותנו ללכת בחוקותיו, כי הוא מבקש להזכיר לנו את מה שחקוק לנו על הלב, ממתי? מאז מעמד הר סיני, שאנחנו תכף מתקרבים אליו, שבוע הבא יש לנו את דב בסיוון, שבועות, חג מתן תורה. כי הרי את התורה הקדוש ברוך הוא נתן לנו בשני אופנים. אופן אחד זה על ידי משה שכתב את התורה בדיו על קלף, והאופן השני זה כמו שהוא נתן לנו את התורה במעמד הר סיני, חקוק באבן, חקוק באבן. אז אם בחוקותיי תלכו, במה שחקוק באבן, במה שחקוק לכם בלב, אם תתחברו למה שיש לכם כבר בתוך הלב, מה שאתם כבר יודעים, כי עמד, כי כולנו היינו שם בהר סיני, אז הכל יהיה בסדר, כאילו, יהיה לכם ממש טוב. באתר של חב"ד מסופר על רב אחד שבאחת הדרשות שלו הוא המשיל את המשל הבא. כל יהודי הוא כמו אות בספר התורה, אך במשך השנים אות עלולה לדהות. Fade away. משימתנו היא לחזק ולהוסיף דיו לאותן אותיות דהויות, כדי שספר התורה יכלול את כל האותיות. משל נחמד. אבל רבי יוסף יצחק שניאורסון, שהיה הרבי הקודם של חב"ד, האדמו"ר השישי, הוא לא הסכים עם המשל הזה, והוא אמר ככה: זהותו של כל יהודי היא לא כמו דיו וקלף, אלא כמו אות החקוקה באבן. לעתים אבק ולכלוך עלול להצטבר על האות ולהוות אותה, או אף להעלים אותה לחלוטין. אך מתחת לשכבות הלכלוך והאבק, האות נותרת שלמה. משימתנו היא להסיר את הלכלוך החיצוני, כדי שהאות שוב תוכל להבהיק. ברור. אז אנחנו שוב בפעם השלישית, מה שהתחלנו את השיעורים שלנו, מסיימים את חומש ויקרא. אז כשאנחנו מסיימים חומש אנחנו אומרים חזק חזק ונתחזק. אז בשבוע הבא אנחנו נתארח לסעודת המנים לכבוד ראש חודש, מסיבת אנשים אצל טלי קוצ'ר, משפחת קוצ'ר. תעקבו אחרי הפרסומים בבקשה, תקראו מה שאני שולחת, פליז. השבוע אנחנו נקרא יחד עם הפרשה גם את ההפטרה מספר ירמיהו, שגם מדברת על התוכחה שהנביא נותן לעם על זה שהם נוטשים את הקדוש ברוך הוא. וככה הוא אומר: כה אמר השם, ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו ומן השם יסור ליבו, והיה כערער בערבה ולא יראה כי יבוא טוב, ושכן חררים במדבר ארץ מלכה ולא תשב. זה הארור. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם והיה השם מבטחו. שזה גם היה השיר שהבאתי, הפסוק הזה. ואני רוצה לברך את כל אחת ואחת מאיתכם וכל מי שמקשיב, שנדע למצוא את הגבול בתוכנו, את הגבולות שלנו, להכיר אותם ולהכיר בהם, שנדע למצוא את קו האמצע, מבלי לפגוע ביחסים לא שלנו עם עצמנו ולא שלנו עם אחרים, לא עם בני הזוג שלנו ולא עם הילדים שלנו, ובכלל עם כל מי שאנחנו באות איתו במגע. זהו, חזק חזק ונתחזק. עכשיו אנחנו נשמע לנו את השיר, תודה. ברוך הגבר. דרך אגב, השיר הזה זה שיר הקפלה דווקא, והמנגינה, הפסוק זה הפסוק הזה מירמיהו, והמנגינה זה מנגינה של מהשיר של ריקי נלסון מ-1963, I will follow him. I will follow him. כן, אחר כך היה את זה עם וופי גולדברג בסיסטר אקט, אותו שיר. אותו. One, two, three, four.